נמסטה, שלום. קוראים לי חני ליפשיץ. אני שליחת חב"ד בקטמנדו שבנפאל כבר למעלה מ-17 שנה. יום אחד הגיעו אלינו זוג לבית חב"ד. הם לא התבלטו יותר מדי. היה בהם משהו מאוד עצוב בעיניים, משהו בשפת גוף של האישה במיוחד, ואמרתי לעצמי, חני, משהו עובר עליה, זה כל כך ברור. התיישבנו על הספה, ואז הייתה מין שתיקה כזאת בינינו. הסתכלתי לה בעיניים ושאלתי אותה, טיפולים? והיא אמרה לי, חני, 10 שנים. 10 שנים של טיפולים. 10 שנים שאנחנו מתרוצצים כבר מרופא לרופא, ואף אחד לא יודע מה לעשות איתנו. התחתנו גם ככה, בגיל די מבוגר. אנחנו כל כך רוצים ילד. אף אחד לא יודע מה הבעיה. רגע אחד לפני שאנחנו מפרקים בינינו את החבילה, כי כבר המצב בינינו כל כך קשה, זה כבר צעקות וריבים, וכבר שכחנו למה אנחנו נמצאים ביחד, וכל הטיפולים האלה, החלטנו שאנחנו יוצאים לטיול, שוכחים את הכל, את הטיפולים, ונוסעים הכי רחוק שיכול להיות, ארזנו תרמיל, נסענו לנפאל, לא ידענו בכלל מה זה המקום הזה. אני מסתכלת עליה, אני מסתכלת לה בעיניים, פתאום משהו בי בוער, משהו בגוף שלי בוער, אני לא מכירה את עצמי, אני לא מבינה מה קורה לי. אני תופסת לה את הידיים, ואני אומרת לה, לימור, אני רוצה שתבוא איתי לטבול. והיא קופצת מהמקום והיא אומרת לי, תתביישי לך. חשבתי שאת אחרת. הסתכלתי עליך והיית נראית לי משהו אחר, אבל את בדיוק כמו כולם. כל מה שאת רוצה זה להחזיר אותי בתשובה. אני מצטערת שפגשתי אותך, אני מצטערת שנכנסתי לבית חב"ד הזה. ואני תופסת לה את הידיים, וכבר יורדות לי דמעות. ואני אומרת לה, לא, לימור, את חייבת להקשיב לי, את לא מבינה. אין לנו כאן מקווה. אנחנו טובלות בנהר. בשביל לטבול, צריך לנסוע 3 שעות, עוד לטפס עוד 2 שעתיים ברגל, להגיע לנהר שהוא קפוא, לשבור קרח, באמת לשבור קרח, ולטבול במים הכי קרים שהרגשת אי פעם בחיים שלך. לימור, בבקשה. ופתאום כל הגוף שלה מתרכך, והיא אומרת לי, מאיפה באת לי עכשיו? מאיפה באת לי, חני? במשך 3 שבועות, לימור הגיעה אליי הביתה. דיברנו, התכוננו. אמיר בעלה באמת התנגד קצת בהתחלה, אבל בליל הטבילה, כשהיא באה אליי הביתה, הוא הגיע יחד איתה, כדי לחכות לנו עד שנחזור. אני זוכרת את לימור נכנסת מיד אחריו. היא הייתה לבושה בסמלה לבנה, והיה לה כזה אור בעיניים, שגם אמיר בעלה לא ראה אותה ככה הרבה מאוד זמן. וכל הדרך אנחנו נוסעות, מחזיקות ידיים, מדברות. אחרי 3 שעות האוטובוס נעצר, ואנחנו מתחילות לטפס. כולה חדורה מטרה, היא רואה את המקום, היא אומרת, מה זה המקום הזה? זה כמו מין גן עדן עלי אדמות. מצאנו מקום שהוא כולו פסטורלי, בין ערים לבנים ומושלגים. הכל ירוק, הירוק מתערבב יחד עם הכחול של השמיים, ועם הלבן של השפיצים של הערים, כמו מתוך גלויה. רגע לפני שהיא נכנסת לטבול והיא שואלת אותי עכשיו, אני אומרת לה, רק שנייה. ואני מוציאה את הפטיש שאני תמיד מביאה איתי בתיק, הולכת, שוברת את הקרח, שוברת עוד פעם ועוד פעם, הולכות לקרוע את רוע הגזרה. זה מה שאנחנו הולכות לעשות עכשיו. והיא נכנסת, כולה מתייפחת. והיא צורחת, זה קפוא! וכשלימור יוצאת, כל כולה בתוך עצמה. 0.5 שעה של שקט. כל אחת עם התפילות שלה. כל הדרך היא מחבקת אותי. ובוכה, מחבקת אותי ובוכה. למחרת הם עזבו. לא נשארנו בקשר. כל כך הרבה חשבתי עליה, התפללתי, אבל לא ידעתי אם באמת קרה הנס. רק אחרי 10 חודשים צלצל הטלפון בבית שלי. בהתחלה שמעתי רק בכי. אחר כך היא סיפרה לי שאתמול נולדה לה בת. היא קראה לה נסיה.